אני לא יכול לברך אתכם על בואכם, כי אתם הגעתם לפניי רובכם. אבל אני מברך אתכם על כמה וכמה וכמה ברכות. ראשית, אני רוצה לברך את חברתנו, שהיא גם חברה שלי ושל רעייתי למשך עשרות בשנים, אילנה זילבר, כן, על כל התרומה שלה, ואנחנו מאחלים לה הרבה שנים טובות של פוריות ועניין וכל מה שתרצי, באמת, מקרב הלב. אוקיי, שנית אני רוצה לברך את פרופסור דני קפלן על הוצאת ספרו, כן, שאני מבין שחוגגתם הבוקר. אני רוצה לברך את המרצה האורחת שלנו, כן, לערב, מרצה מאוד נכבדה. אנחנו רוצים לברך את כל מי שבא מקרוב ומרחוק. התוכנית ללימודי פרשנות ותרבות דוגלת כמובן בלימודים בינתחומיים, וזה דבר שמאוד חשוב לאוניברסיטה, אף על פי שהאוניברסיטה ממיתה להעריך אותה, כפי שאתם שמעתם וניחשתם, אבל יש דווקא גורמים באוניברסיטה שכן מעריכים, זה פשוט קשה מבחינה ביורוקרטית לפעמים, כן, ליצור את הקשרים, איך אפשר לחצות את התקן הזה, ואיך אפשר לשלם חצי משכורת פה וחצי משכורת, יש כל מיני עניינים ביורוקרטיים, אבל בעיקר כל תחום שצריך להיות בינתחומי. כך אני טענתי וכן אני טוען, ואני מאוד מברך במיוחד את המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, שהיא אחת המחלקות שמייצגת ומשקפת באופן בולט את הבינתחומיות. והקשר בין התוכנית ללימודי פרשנות ותרבות ובין המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה, כן, מוצאת ביטוי יפה ביותר בכך שחברנו דוקטור חזקי שוהם הוא בין המארגנים של הכנס הזה ומשתתף פעיל בכנס, ואנחנו נברך על כל קשר ועל כל תוכנית משותפת בינינו ובין כל המחלקות, ואנחנו צופים להמשך שיתוף פעולה מוצלח בינינו לבין סוציולוגיה ואנתרופולוגיה ובין מחלקות אחרות, ואני מברך את כולנו, כן, בהמשך מה שאני מבין הוא כנס מוצלח ביותר. כבר שמעתי מתלמידים שנוכחו קודם, ואני מצטער שאני בעצמי הייתי תפוס ולא יכולתי להגיע קודם, אבל אני מצפה להנאה יתרה במושב הערב הזה. תודה. עד, תודה רבה. אז אני בעצם רק רוצה בעוד מילה אחת וחצי שוב רק להסביר מה זה המרכז לסוציולוגיה תרבותית, שאנחנו עדיין לא לגמרי יודעים מהו, אבל בגדול באמת זה שיתוף פעולה בין סוציולוגיה לבין לימודי פרשנות ותרבות, והמטרה שלנו היא בעצם לקדם מחקרים שקושרים בין תיאוריה תרבותית לבין מחקר סוציולוגי אמפירי. עוד כתוב על זה ממש בקטנה כאן בפלייר, וכתוב על זה הרבה יותר באתר שלנו, אתם מוזמנים להסתכל. אנחנו גם נשמח להיות איתכם בקשר באירועים ופרויקטים עתידיים, וגם העברנו כאן רשימה, זאת לא עצומה, זה רק רשימה כדי שנהיה איתכם בקשר. ואני רוצה באמת לברך בשמי ובשם עמיתה אילנה, אורי, חזקי ותאיר, רכזת המרכז, שגם לה מגיע המון תודות, לברך את כל המשתתפים, ולהודות ללריסה, לראש המחלקה, לכוחי הסגנית המנהלית, אני אפילו לא יודעת איך להגיד את הביטוי הזה, לשולי דרורי, שעשתה המון לעבודה, ולרחל רחל חוברה, רכזת של לימודי פרשנות ותרבות. אז תודה רבה לכולכם, ועכשיו יש לנו ברכה מיוחדת מג'ף אלכסנדר, שכידוע תכנן להגיע לכאן, ובאמת נפצר ממנו בגלל ניתוח שהוא עבר, והוא ממש זה עתה התאושש מהניתוח, ואני אומר את זה כי גם הוא בתאוששות, אבל חש בטוב, והכל בסדר. אני רק לא בטוח שזה.
I want to send my congratulations and best wishes to my friends and colleagues in Bar-Ilan and tell you about my excitement that you're inaugurating your Center for Cultural Sociology. Hitzi Shoham, Danny Kaplan, Ori Schwartz, Ilana Silber are all my friends and colleagues. We've hosted you at the LCCS. We've published your books in our Palgrave Cultural Sociology series, your articles in the American Journal of Cultural Sociology, and now you've crystallized your ideas in a true Durkheimian fashion in establishing a center which, as we know from our own experience here, is a tremendous advantage, a tremendous plus, a kind of sacred center, but something that's really institutional. I see many more years of intellectual and personal collaboration with you and your students and colleagues from your center, and I truly regret not being able to attend and participate in these celebratory days. But I will be there, if not materially, in spirit. And it's this being there in spirit that I think our shared interest in a cultural sociology can explore and make real, both hermeneutically and scientifically. So shalom and all my best for these wonderful days ahead.